שלום, שמי אלי שחר, בוגר מכללת רידמן, שף ותזונאי טבעי. את טיליה הקמתי לפני כ-4 שנים, מתוך רצון להקים בית חם למטפלים מהרפואה המשלימה והרפואה האינטגרטיבית. שמי אורי דן, בוגר מכללת רידמן ממקצוע הנטורופתיה והרפלקסולוגיה. לטיליה הצטרפתי בתור מטפל דרך רידמן קריירה. כיום אני שותף בקליניקה טיליה, מנהל את כל תחום שיווק ופרסום המטפלים. טיליה עובדת עם רוב חברות הביטוח הפרטיות וממקצעת מטפלים בתחומם ונותנת שירותי שיווק ופרסום למטפלים. קליניקה טיליה עובדת עם בוגרים רבים ממכללת רידמן, ממקצועות המגע, הפסיכותרפיה, הרפואה הסינית, נטורופתיה ועוד. היתרון בעבודה עם רידמן קריירה מאפשר לנו להיחשף למטפלים מנוסים ומקצועיים מכל מקצועות הרפואה המשלימה. אין ספק שניתן לראות את המקצועיות אצל מטפלי רידמן, הן באבחון והן בתהליכים הטיפוליים שהם מקנים. אנו רואים בטיליה הזדמנות להגשמת חלום של חברות ושותפות. אנו מזמינים אתכם לשלוח לנו קורות חיים דרך רידמן קריירה ולהצטרף כמטפל פרילנסר למשפחת המטפלים של קליניקה טיליה.